אז מזדקים כרגע, יש כבר תאריך גיוס מחודש, ובדרך אנחנו רוצים להגיד את זה בצורה פשוטה. גם אותנו שחררו בלי להכריע. מקבלי ההחלטות, אותם מקבלי ההחלטות שהביאו אותנו לאסון. שמחת תורה, צבא, שבא, כל מי שמכר לנו את הלוקשים, ממשיך למכור לנו את הלוקשים. כשיש אויב נאצי, שהאחים שלנו נמצאים אצלו בשבי, חטפו אותם, ילדים, תינוקות, נשים, ושוב מנסים לרקח את התמונה האמיתית. עם ישראל חי.